בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לרפואה שלמה ובריאות איתנה והצלחה בכל לילד נתנאל בן אנג'ליקה, רפואה שלמה. ברכה והצלחה בכל מעשי ידיו ובריאות איתנה ליאיר, ליאור בן אנג'ליקה. חזרה בתשובה שלמה ושלום בית לאליה בן מזלתה. והערב יהיה גם לעילוי נשמת הוריי וחמי מנוחתם עדן. אני ממשיך ערב שלישי ברציפות בנושא הכשרות, הבשר והעופות, שזה בעיה חמורה בדור הזה מאוד מאוד. אי אפשר לאכול בשר בכלל, כי הבשר הנאכל הוא לא חלק בית יוסף, פירושו הוא טרף. לפי מרן הבית יוסף אסור שיהיה רירים וסרחות כפי שהוא מביא, והיום לצערנו הרב מעבירים את הדברים האלה. הן בכמות בלתי מסתברת שלא ייתכן לעולם שיצא 60% חלק, 40% חלק, מקסימום 20, אולי נגרד 25% חלק, פירושו שהריאות יהיו נקיות לגמרי של הבהמה או של הכבשים וכו', שזה יהיה חלק. אם לא, זה טרף. בדבר שני, יש בעיה נוספת, שהיא בעיה חמורה ביותר, זה בעיית הסכינים, שמעבירים סכינים אף על פי שהן פגומות לפי ההלכה, כי ההלכה אוסרת פגימה כלשהו, אפילו כחוט השערה, ושלא תהיה פגימה דקה מן הדקה בסכין אחר השחיטה, כמובן שלפני ודאי שלא, אבל גם אחרי. ואם נמצאה פגימה ולו הדקה ביותר, אז הבהמה היא נבלה, ואסור לאכול אותה. אז עכשיו צריכים להבין שזה בעיה. ועל זה יש מספר עדויות רב. אני אציג בהתחלת הערב את הרב עובדיה שטוען את הטענה הזאת משני הצדדים שציינתי, מצד הסכינים ומצד הכמויות, והוא טוען שכולם משקרים. ואני אביא את הרב שלמה עמר שהיה הראשון לציון שאמר שבעיניו הוא ראה שמעבירים כאילו חלק וזה לא חלק, וזו שאלה של טרף. ויש גם את הרב בן ציון מוצפי שאומר שהדברים הם גרועים ביותר, ויש בודקי סכינים שמציינים את הדברים. אני לא אביא הכל בשביל לא לחזור, כי צופים בנו בבית גם נוספים שכבר ראו ועוקבים אחרינו ערב ערב. את השאר תוכלו להשלים משתי הרצאות של אתמול ושלשום. אני כבר מדבר על זה שנה, אבל הפעם אני החלטתי לרכז קצת את הנושא ולהביא מקורות כתובים כדי שהציבור יבין. אתמול החליטו עשרות רבות להפסיק לאכול יותר בשר ועופות רק לפי הנחיות שנתתי להם בסופו של הערב. אז לפני שנתחיל, בואו נצפה ונשמע ונראה מה אומר הרב עובדיה יוסף בנוגע לזה. בבקשה. דקה מן הדקה, שסכין חד וחלק.
ויש בו בזמן הקר, העוף הזה נבלה, שער טוב. לא יקרה כמו טריפה, יותר גרוע, נבלה. לכן צריך ששועדים ישעדו לכל הלאט לאט, עם בדיקות המצעי הזקים, לפעם לפעם. אם שעדו כמה חוות, שחד הקרבה ורק לזקים, וזה פגימה, כל העופות שישעדו את כל הלאט לאט לאט, כולם נבלה. ולא יודעים מתי נוגם. לכן לא צריך מזה בזה. והכפרות שעושים בערב הם כפרים, וכן לצרות האלה. היינו אז, זוכר אני, היה הצפרדים, היה להם כוח חזק, היו משתתפים כל הרבנים בקיב השעבה, מסתובבים על השוחדים, בלעבים כפרים. היו עומדים כמה מקומות, היו שוחדים, באים אליהם, כל אחד מביא העופות, מספר הבית שלו. יש לו 10 נפשות ו10 תרנגולים. אז זה שוחט, שוחט שוחט ולא גומר. כשהשקים גם כנעלים, אם הרי ששחט 10 עופות, כבר דוגם, תתחיל להיפגם. וזה לא גמר מאוד. זה דבר חמור מאוד. מחשוב גדול על זה כפרות האלה. אלה כפרות. כן, אז שמענו שהוא אומר שאחרי 10 סכינים כבר יש פגימות, ופגימה פירושו שהבשר שנשחט הוא נבלה, ולכן הוא מצר על מה ששוחטים בזמן הכפרות במהירות, וזה כמובן הרבה לאט ביחס למה שוחטים בתעשייה. בתעשייה פירושו ששוחטים על ליין, על סרט נע, שוחטים ביום בישראל למעלה ממיליון עופות. אי אפשר להקפיד על כל דקדוקי ההלכה בשביל להוציא את העופות בסדר גמור. זה לא תעשייתי כבר. זה לא משתלם. אז לכן חייבים לחפף, כמו שאומרים בכמה מקומות, בלית ברירה. ואז מעבירים את הסכינים גם כשיש בהם הרגשים. לא קוראים לזה פגימה, קוראים לזה הרגש. מה הרגשת? פגימה קטנה, דקה. פגימה דקה זה נבלה. לא, זה משהו קטן, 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 נבלה גדולה. אבל מעבירים את זה וזה הבעיה. ואז ממילא, אם בדקו את הסכין אחרי 100 עופות, אחרי 1,000 עופות, אם נמצאה בפגימה אחת, כל 1,000 נבלות. אז זאת אומרת, אם התעשייה מתקדמת ולא מורידים מהמסוע, מהליין, לא מורידים מאות ואלפי עופות, זה ראיה שמעבירים גם עם פגימות בלי לבדוק. כי אי אפשר שהסכינים לא ייפגמו, הם נפגמים. הן מהנוצות, הן מהעור, הן מהמפרקת של העוף. אי אפשר שהסכין תישאר אותו דבר. הסכינים מאוד דקות בחוד, והן רגישות מאוד. אז זה בעיה ראשונה, והיא חמורה ביותר, ובזה נכשלים כולם, כי אף אחד לא יכול לדקדק עד הסוף, אלא אם כן הוא יעמיד, בודק סכינים, שהתפקיד שלו לחפש פגימות. אבל אז הבדיקה תצטרך להיות בכוונת הלב, כמו שכתוב בהלכה, ביראת שמיים, במקום שקט, בתנאים אופטימליים, כשהבודק סכינים לא מאוים על ידי הסוחר, ויכול לפסול כמה שצריך לפי האמת, שיש לו הרגש כשהוא מעביר את היד, כשהוא בודק ביבש ולא ברטוב. כי אם בודקים את הסכין ברטוב, אז מדלגים על ההרגש. ואם שחטו ברטוב ולא נגבו את הסכין ושטפו אותה,
אז פשוט מאוד יש גם שומן של העוף או של הבהמה, וזה סותם את הפגימה. אז הוא לא ירגיש ברטוב. לכן צריך לשטוף את הסכין, וכל פעם לייבש, ואז לעבור ולבדוק 6 בדיקות מינימום. ובאיטיות בכוונת הלב. ופעמים שיבדוק פעם, פעמיים ו3 ולא ימצא, וברביעית ימצא. פעם רביעית שהוא יבדוק. למה? משום כוונת הלב. אם הוא לא התכוון מההתחלה טוב, הוא לא ימצא. אם הוא טרוד במחשבה, אם הוא מדבר עם מישהו, אם יש רע סביבתי, הוא לא יכול להתרכז ולמצוא. זה נקודת התורפה הכי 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 חלשה בשחיטה קודם כל. דבר שני, יש את השקר, פשוט שקרנים, רמאים, מזייפים ומוכרים לאנשים נבלות וטרפות. מי אומר את זה? הרב עובדיה, בבקשה. בשחיטה של מודס ותוסף יוצא 20% חלק, 80% לא חלק, חלק קשה וחלק טריף. אצלהם, אצל שאר החברות שקוראים את עצמם בתוסף, 60% חלק. מאיפה זה מי יסקו החלק? עכשיו לא קוראים במורן, קוראים את עצמם חלק, ואנוכי יש חלק, הכל שיהיה כזה חזר. צריך לדעת, רק מודס ותוסף זה אמת. השאר הכל, מודים לדברם. כן, אז הוא אומר במפורש שהכל שקר וחזב, וזה הם בודים מליבם. אין מציאות כזאת שיהיה יותר מ-20%. כל השאר זה נבלות וטרפות למהדרין, בהשגחת הבדץ. אז לכן, אין שחיטה היום שניתן להשיג, גם אף אחד לא עושה, חלק בית יוסף לפי ההלכה. גם 20% שאמר הרב בזמנו על בית יוסף, גם אצלהם אין. מי אומר את זה? הרב יצחק מלכה, שהוא הרב בית המטבחיים בדיר אל אסד, שהוא אומר בעצמו, אין חלק בית יוסף, הוא כתב על זה קונטרס. לצדק את דבריו ולהוכיחם, אין בשר בארץ ובעולם ליהודים חלק בית יוסף. נקודה. בואו נשמע את הרב עמר, מה אומר ביותו הראשון לציון. בבקשה. ויש באמת בעיני, אני לא, מעולם נמנעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי. אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף. רבים, לצערי, גם מכל החוגים, יש הרבה שזה רחוק מחלק בית יוסף. צריך להיות אמיתי, אם זה חלק בית יוסף, זה פירושו חלק אמיתי, בלי שרחות כלל ועיקר. אחרת נכנסים לשאלה בהלכה של טרף. כן, אז פה אנחנו שומעים שאומר הרב עמר ביותו הראשון לציון, אחראי על הרבנות ועל כל השחיטות בארץ ובחוץ לארץ, אומר במפורש, עיניי ראו שבכל החוגים כותבים חלק על מה שלא חלק, וזו שאלה של טרף. אז מה יש לכם יותר מזה? מעידים לכם בעלי הדבר שהיו מופקדים על הכשרות של כל מדינת ישראל, שזה המצב. עכשיו, אני אומר לכם מבדיקות שאני עשיתי בשנה האחרונה, ואני מדבר בלי הפסקה שנה, שהמצב הוא גרוע מאוד מאוד מאוד, הרבה מאוד סיבות. הרבה מאוד סיבות. יש שוחטים שהם לא יראים.
יש שוחטים שהם לא מומחים, לא כולם, לא בכולם יש אותו דבר, יש בחלק כך, בחלק כך, בחלק כך. וגם אם השוחט יהיה טוב, אז הסכין לא בדיוק, ואם יש לו סכין טובה, אז הוא לא יודע תחוש מישוש, ואם הוא בודק, אז הוא בודק ברטוב, ואם הוא בודק ברטוב, הוא בודק ליד העופות שצועקים והכל. איך אפשר בכזה דבר? אתם יודעים מה הקצב לפעמים? 30 בדקה. כל שתי שניות עוף נשחט. לא בודקים אפילו את הסימנים. כששוחטים את העוף, אחרי השחיטה צריך לבדוק ששחטו את שני הסימנים, את הקנה והוושט. ובשביל זה צריך להוציא את הקנה והוושט, לראות שהם באמת נחתכו, או להכניס את האצבע. אני אראה לכם עכשיו שחיטה תעשייתית. מה הקצב, מה הרעש? הסכין של השוחט מלאה נוצות, הוא מנגב את הסכין ככה, תראו, באמצע מהנוצות, מרוב נוצות שיש עליה, ושוחט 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 בלי הפסקה. ומן הסתם יש שם גם דרסה, זה לא שחיטה, אלא שהוא נוחת עם הסכין לתוך העוף. המהירות, הכמות, הלחץ, העייפות של היד אחרי מאות ואלפים, זה לא אותו יד, תעשו אתם כל הזמן תרגיל כזה, רק ככה, בלי כלום, בלי סכין. תעשו, תראו אחרי כמה זמן השרירים שלכם יהיו כואבים ולא תוכלו יותר לעשות את התנועה הזאת בשווה. תנסו אחר כך להעביר יד כאילו לאט, לא תוכלו כבר, די, השריר, גמרנו. השוחטים האלה מגיעים הביתה בסוף היום, הידיים שלהם רועדות ככה, מרוב המאמץ. אתם יודעים מה זה להרים עוף 2.5 קילו, 3 קילו, על היד כל פעם ולראות, תראו את התנועה ואיך לעשות. הוא גם לא מוריד את הנוצות שיש בבית השחיטה איפה שהוא צריך לשחוט. ואז סכין שפוגעת בנוצה, היא נפגמת, ובפרט שאתה לוחץ על הנוצה. אז זה דברים שהם ברורים גם למי שלא מבין. בואו נראה. כן, אז אתם רואים, זה קצב מסחרר, וכמובן שאי אפשר לעמוד בתנאים שההלכה דורשת בשביל שאנחנו נהיה שקטים ובטוחים. עכשיו אני אקריא לכם קצת חומר על הנושא הזה מגדולי ישראל שכתבו בעניין. השל"ה הקדוש כותב, ואני הגבר מיום היותי לאיש, נצטערתי על דבר זה, מה שאוכלים בשר מכל אשר יביאו מיישובי העיר ואגפיה, אף על פי אף כי נתמנה שם שוחט שקיבלו אותו בני היישוב ההוא. מכל מקום לפעמים מקבלים לשוחט מכל אשר בחרו, אפילו שאינו מופלג בחסידות ואומנות יתרה.
ואף בעיר גדולה, שהיא עיר והם בישראל, ראוי לכל ירא וחרד לדבר על לב האב בדין, לדרוש ולחקור איך הוא הסכין של השוחט של העיר, אפילו אם הוא ירא שמיים. כי נוסף על ירא שמיים צריך אומנות יתרה, ואני ראיתי אחד מן הפרושים שלא אכל בשר אם לא כששחטו בעצמו, והיה בא לעיר גדולה לאלוקים המתנהגת בחסידות ובקדושה, ודיברו עמו אנשי העיר, למה אתה לא אוכל את הבשר ששחט השוחט המומחה? לרוב הפצרתם לקח את הסכין מן השוחט ובדק אותו, ואמר לשוחט, תאמר לי, איך אתה מחזיק הסכין? אמר לו השוחט, הוא כשר. אמר לו השוחט, בדק אותו שנית, בדק אותו שנית, אמר הוא כשר. אחר כך הראה את הסכין החכמים ואמר, תראו שבכאן יש פגימה, וכדבריו כן היה, ותמהו חכמי העיר, ראו עד איכן הדבר מגיע, כי צריך להיות מופלג ביראת שמיים ומופלג בהבנת הבדיקה, ולא לחינם היה מנהג של חכמי התלמוד לבדוק הסכין דווקא הם בעצמם ובכבודם, ולא סמכו על השוחט, ולא להאמין לשום טבח, טבח זה שוחט, אפילו שהוא ירא שמיים, כי הרבה צריך יישוב הדעת ויראת שמיים לבדיקות הסכין. בקצב כזה אפשר להיות עם יישוב הדעת, עם יראת שמיים, אפשר יהיה לבדוק את הסכין. זאת אומרת, זה להאכיל את כלל ישראל נבלות וטרפות. עכשיו תבינו, אם פעם אחת אכלתם נבלות וטרפות, אז הסירים שלכם טרפה. ואפילו אם תביאו אחר כך שחיטה מהודרת, גם היא תהיה טרפה, כי הכנסתם אותה לסיר טרף. זאת אומרת, צריכים להגעיל את כל הכלים בבית, גם של פסח, כמו שעושים בפסח, צריך לעשות עכשיו. למה? כי נבלות וטרפות אוכלים. הלאה. הרב הקדוש בעל יסוד ושורש העבודה, רבי אלכסנדר זיסקין מהורדנה, זכר צדיק קדוש לברכה, כותב, ומה מאוד ראוי וישר אל מלך מלכי רבנן, גאוני מדינה איתנים, מוסדי הארץ הרודים בעם, להיכהל ולעמוד על הפרצה, וישתחו להם שטוח מצודות חרמים גדולים על כל זובחי הזבח אשר בכל גבולם סביב, שבכל ימות החול לא ישתו שום משקה המשקר מלבד שבתות השם בימים טובים. מה אומר? יש עוד חולה רעה שחלק מהשוחטים שיקורים והם שותים משקאות חריפים, ואדם כזה לא יכול לעלות לשחוט, לכן לשטוח להם שטוח מצודות והחרמים, להתחקות אחריהם ולבדוק אם הם שותים או לא שותים, כי בעוונותינו הרבים גדלה המכשלה הזאת תחת ידם במשקה המשקר, ואין רבים עתה בשחיטה עוסקים והכל שוחטים, אפילו שלא יודעים צורה של שמועה בגמרא, ואינו יודע אפילו מה אומרים חכמים, ואינו ירא שמיים כלל, כי לא עם הארץ חסיד, וכל הפושט ידו לטול חרב פיפיות בכוח גברה נעשה מומחה לרבים בשחיטתו, ואוי לעיניים שכך רואות. זאת אומרת, אנשים אלימים לוקחים את התפקיד של שוחט בכוח, או שיש לו קשרים. מה, אין לך עבודה, אתה רוצה לבוא איתנו לשחוט? סדר לך ברבנות. מה הבעיה? סדר לך ברבנות.
ובוודאי דבר זה מוטל על גדולי הדור, גאוני המדינה, בכל מה שיש בידם לתקן ולהרים המכשול מדרך עם קדוש, בזכות הרבים תלוי בהם, גם במדעך ברור, מאיזה שוחט, שמעשיו אינו מתוקנים כל כך, תהיה זהיר מאוד מלאכול משחיטתו, אם אתה יודע ששם אחד שהוא רואה אתם בלוויזיה, הוא פסול לשחיטה. יש לו פלאפון, פסול לשחיטה. אם הוא לא נזר מעבירות, הוא יהיה פסול לשחיטה. אם הוא בעצמו אכן נבלות וטרפות, הוא פסול לשחיטה. אז צריך לזהר מאוד ממי אתה אוכל. ואף גם זאת להזהיר את האחרים על זה. ובתחבולות תעשה דרך להעביר אותו מלשחוט עוד. זאת אומרת, מותר אפילו לתחבל תחבולות, לסלק שוחטים שאינם ראויים מתפקידם, שלא יכשילו את הציבור. הרב הקדוש רבי אליעזר פאפו, בעל הפה ליועץ, זכר צדיק קדוש לברכה, כותב כך: ברוב המקומות הבשר בדוחק. לא היה בזמנם הרבה מאוד בשר, אי אפשר להוציא הרבה בשר. כמו שאמרנו, האחוזים הם נמוכים מאוד, עוד בלי בדיקת סכינים, בלי כלום. רק שהבהמה לא תהיה טרפה, בגלל מסמרים שהיא בולעת וכולי, שהריאות שלה נסדקו, שיש לה סרחות, רירים. אז הוא אומר, ברוב המקומות הבשר בדוחק, ובפרט כשיש הרבה שנותנים עינם בחלק יפה. זאת אומרת, כל אחד רוצה לקחת את החלק הכי יפה שיש בבשר. והרבה אוחזים בחתיכת בשר. ובלאו הכי, יותר טוב אם הוא באפשר לו לאכול לעולם רק בשר עוף. קודם כל, לכתחילה אומר, כדאי לא לאכול בשר. כי הוא ניצול ממכשולות הרבה. אם לא אוכל בשר, הוא ניצול ממכשולות הרבה. והנה הוא כותב, בקושי יוכל למצוא בהמה שתהיה נקייה מכל דבר רע. בקושי. ושתהיה כשרה, אליבא דכולי עלמא. הרב בן ציון אומר שבהמה אחת יכולה לצאת מתוך 100-200 אחת. אנחנו שחטנו במאמץ גדול לפני כמה ימים 33 בהמות, עגלים. עגלים זה יותר קל, פחות סיבוכים. רק 2 הצלחנו, כל השאר לא עברו. 33. אתם שומעים מה האחוז? 11 סכינים נפגמו בשחיטה על ידי שוחט מומחה שהבאנו בתשלום מיוחד, ירא שמיים, שמדקדק על קלה כבחמורה, שנים בשחיטה. זה התוצאות. אבל אלה שצריכים לספק לסופרים ולרשתות שיווק והכל, הם חייבים לעמוד בכמויות כל יום. אם לא, לא ייקחו מהם, ייקחו מהשני. אתה לא יכול לתקוע את הסופר בלי בשר. אתה תבוא לסופר, כתוך היום אין, תבוא עוד יומיים, תנסה. אין דבר כזה. כל יום צריך להיות מלא מפוצץ, בפרט בחגים. ובחגים מה אתה חושב, שידקדקו במצוות יותר לכבוד החג? אני הייתי במשחטה. ומה אמרו? לפני החג האחרונים שהיה, מה היה? המשגיח רצה לעצור את הליין בגלל בעיה, ומנהל העבודה אמר לו, לא עוצרים עכשיו, ערב חג. זהו, לא עוצרים. ערב חג מקדש את הנבלות. לא עוצרים. והנה, בקושי יוכל למצוא בהמה שתהיה נקייה מכל דבר רע, ושתהיה כשרה, ליבא דכולי עלמא.
ומי יוכל לעמוד על המשמר על זה? בעיקר המצווה הזאת מוטלת על השוחטים ועל המורים. יוחזה מורעת בבואם לבדוק משום איסור טרפה, וילמדו חיפוש מחיפוש בבדיקת הריאה, ולדעת כל הדינים וכל הסברות, ויפחדו מאוד, ויראו מהאל, שלא להכיל טרפות לישראל חס ושלום. ובמקום של ספק ומחלוקת, ילכו לחומרה, לא לגעת. יש לך ספק אפילו, אפשר להתיר, אי אפשר להתיר לחומרה, אי אפשר להתיר. אבל השוחטים מלאכתם כבדה, כי צריך להרגיש בפגימה דקה מן הדקה, וצריך דעת צלולה ומיושבת, כי כמה פעמים אדם יעביר ציפורנו על הסכין, פעמיים, שלוש, ולא ימצא פגימה, ואלה ארבע ימצא אינה, וחוזרת ונגלית. אז צריך שיהיה לו יראת שמיים יתרה לדקדק מאוד בבדיקת הסכין ובדיקת הריאה. עכשיו אם יראו בעל הבית שהוא הולך וחוזר, הולך וחוזר, ומתחיל עוד פעם בדיקה מחדש, הולך וחוזר שש בדיקות כל פעם, בסכין בצד הפנים שלה ובשני הצדדים, כל פעם הולכה והובאה, זה שש בדיקות. הוא חוזר עוד פעם, וחוזר עוד פעם, 18, וב-24 הוא ימצא. מי ייתן לו לעשות כזה דבר? לא מצאת, תמשיך. אבל הוא אומר בשם רבנו יונה, שאפשר שאדם, בגלל שלא היה לו כוונת הלב ויישוב הדעת כמו שצריך, שהוא לא ימצא אפילו אם יבדוק 18 פעם, רק בפעם הרביעית. כי במה זה תלוי? ביישוב הדעת, בתנאים האופטימליים. עכשיו מה הדין הוא אומר? ויחרד האיש וילפת שלא להכיל טרפות לישראל, כי עושה אלה הוא חטא רבים נשא, וגדול עוונו מנשאו, וראוי להשליחו לכלבים, כיוון שנטל את שלהם והכיל את ישראל. הרי כתוב כל טרפה בשדה לכלב תשליחון אותו, והוא לקח את המאכל שמגיע לכלבים והכיל את ישראל. ראוי הוא להאכל על ידי הכלבים כעונש על מה שהכיל את ישראל. ובפרט בדור היתום הזה, הוא אומר בזמנו, שרבו השוחטים בכפרים, שאין יראת אלוקים נגד פניהם, ולא דעת ותבונה לדעת הדינים על בוריים, ואינם יודעים ללמוד בספרים, רק מה שלמדו קצת דינים בעל פה, והקולר תלוי בצוואר השוחטים והמורים שנותנים להם כתב סמיכה, בלי בדיקה יפה יפה אם הם בקיאים, ואם קדמה להם יראת חטא, וכבר צבחו על זה הראשונים והאחרונים, ואין תקנה. הוא אומר במפורש, לא תהיה תקנה עד שיתוקן העולם במלכות שדי. זאת אומרת, השוחטים ואלה שנותנים להם את הכשרות להיות שוחטים לא יתוקנו עד שיבוא גואל צדק. זאת אומרת, אין תקנה, זה המצב. כך אמר החתם סופר, שהשטן כבר לא תופס את היהודים אחד אחד לחתיהם, הוא תופס שלושה סוגי אנשים מכלל ישראל, וככה מחתיא את כל ישראל. את השוחטים הוא מפיל, שלא ישחטו כראוי, ממילא כל ישראל אוכלים נבלות וטרפות. שתיים, את החזנים, שלא יהיו ראויים, שוחט, שליח ציבור שאוכל נבלות טרפות, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. יש סימן נון ג' בשולחן ערוך שכתוב מה הדין, צריך שביתו יהיה ריקן מעבירות של שליח ציבור. יש תנאים בשביל להיות שליח ציבור. ממילא הם לא מעלים את התפילות, וממילא עונים אנשים על קדיש וקדושה,
שאסור לענות אחרי שליחי ציבור כאלה, אז מכשילים את כל ישראל. והסוג השלישי זה סופרים של תפילין, מזוזות וספרי תורה, שגם שם יש בעיה, שאם הם לא רואים, לא יודעים את הדינים, או שהם קונים אורות שאינם מעובדים לשמה, מערבים כמו שהיום נמצאים הרבה, וכולי, היום יש מעתיקים, יש בדואים שכותבים, יש רוסיות שכותבות, מה לא? יש כבר מכונה אוטומטית שכותבת בחוץ לארץ ספר תורה מושלם, מדוקדק, פיקס. זה כבר רץ למי שרוצה לראות ביוטיוב. ממש ספר תורה מאלף עד תו, כמו שאומרים, מבראשית עד לעיני כל ישראל, כותב את הספר צ'יק צ'אק, הכל בהדפסה פיקס, לא סוטה כהוא זה. וסיפר לי השבת, יהודי סופר, שהוא בודק תפילין, מביאים לו תפילין לבדיקה, והוא מוצא מהפירמות הכי מפורסמות שבטלוויזיה מראים אותן, ששם יש פיסולים במזוזות ובתפילין מעיקרה של דיבוקים, מחיסורי אותיות, החלפת אותיות וכולי, פסולים לגמרי, ומשלמים 5,000-6,000 שקל לכלום. ואתה חי בדמיונות שיש לך מזוזות בבית, ואתה חי בדמיונות שאתה מניע תפילין, ואתה מברך ברכות לבטלה. מי שקונה תפילין סגור, יש לו בעיה, הוא לא יודע מה הוא קנה. לכן לא קונים סגור מחנות. הולכים לסופר ירא שמיים שלא אוכל נבלות וטרפות, כי אם הוא אוכל נבלות וטרפות, אסור לקנות ממנו. מה זה אוכל נבלות וטרפות? אפילו אם הוא אוכל בשר רק. זאת אומרת, וקונים בתים בנפרד, גם מכאלה שלא אוכלים נבלות וטרפות. כי השולחן ערוך אומר שזה גם פסול בתפילין. אז זאת אומרת, צריך לחפש סופר ירא שמיים שלא אוכל נבלות וטרפות, ומי שעושה את הבתים שלא אוכל נבלות וטרפות, ולא רק הוא, לא המוכר רק, לא המוכר, אלא מי שאיבד את האורות ועשה אותם. מהתחלת התהליך עד סופו, לא אוכל נבלות וטרפות. את שתי אלה, לשלוח לבדיקה והגעה, לא רק של מכונה כמו שעושים היום, גם לסופר מומחה שיבדוק כמו שצריך, בתשלום הגון, שלא יחפף, ואז לסגור אותם, אתה יכול להיות רגוע עכשיו. אבל אם אתה קונה ככה כמו שאתה קונה, כשתבדוק בעוד 3.5 שנים, ותפתח, אל תתפלא אם יגידו לך, מה, איפה קנית את זה? בעזה? אל תתפלא. לא כדאי, אסור, לא כדאי. כולם אני אומר, מה לא הבנת עד עכשיו? לא עדיף, אסור. בדיוק. יש טופו וסויה, אתה יודע טופו? בטעם שווארמה, קבב, שניצל, מה שאתה רוצה. אותו טעם, בלי קולסטרול, בלי סוכרת, בלי כל התחרוות שיש לך מה זה. וגם הבשר המעובד, אתה יודע מה זה בשר מעובד? ה-FDA בארצות הברית אמרו, מסרטן. נכון. יש בקטריות והכל. הנה, עכשיו שלחו לי, תוך כדי שאני פה איתכם, שעכשיו התפרסם בטלוויזיה, מאז שיצאנו נגד כל המאכלות האסורות, הטלוויזיה חוגגת, עושה כל התחקירים בכל הכיוונים. תשמע, עכשיו בערוץ 10, תחקיר על הסלטים המוכנים. אתם עצלנים, לא מכינים סלטים, קונים מוכן. מה הם מכילים? דוקטור מהתחום שצפה בתוצאות של הבדיקות של הסלטים, שלרבים מאיתנו יש במקרר, אמר תוצאות נוראיות. זה יכול להרוג אותנו. יש לשים לב לתוויות.
לבדוק את אחוזי השומן. החומוס המוכן של מישני עם 28 שומן אחוז, סלטי מיקי, חציל במיונז 40 אחוז שומן, יש לשים לב לנטרן שזה מלח, חומוס של תה שמיר 470 מיליגרם נטרן. יש סלטים נמצאו עם חיידק הליסטריה, סלט ביצים של סלטי שמיר וסלטי מיקי שהוא מסוכן לנשים בהיריון וילדים קטנים, סטרפטוקוקוס צועתי מעל התקן נמצא בסלט ביצים של סלטי שמיר. אהרוני הודיע שהוא מנתק קשר עם סלטי שמיר בעקבות התחקיר. ככה הגיע אליי עכשיו, תבדקו, יש את זה בערוץ 10. רבותיי, עובדים עלינו בכל המאכלים, בכל הדברים, אני עוד לא פתחתי את הערב, לא יודע אם תוכלו אחרי הערב לשתות מים רק אחרי סינון. זה מה שהיה. זה מה שהיה. אמרתי, זה מה שהיה. לא ידענו. ידענו שיש בעיות בקשרויות מסוימות, אבל לא ידענו שיש בעיה של סכינים לדוגמה. לא ידענו שמרמים במזיד ומעבירים את המין כמויות כאלה ביודעין, ומשקרים וכותבים הפוך. לא ידענו שגונבים לנו את הכסף, ועכשיו עומדים לעשות תביעה ייצוגית. כי אם אומרים לך זה מהדרין, וזה לא מהדרין, פירושו של דבר, שגונבים לך כסף, לוקחים לך יותר תוספת על המהדרין שאיננו. אז זה בעיה חמורה, זה העניין של מדינה שלמה. עכשיו זה לא רק אני אומר, הטלוויזיה עשתה שלושה תחקירים, שראתה שיש חותמות על סקיות, ארבע חותמות של בדץ, כשבעצם המשגיחו של הרבנות. אז איך חתמו ארבע בדצים? הם סומכים עליו, אבל אתה לא סומך עליו, אתה שילמת בשביל החותמת של הבדת, והוא סומך על הרבנות. אז תגיד שהרבנות היא כמוך לפחות, היא אפילו יותר טובה, להם יש משגיע לך אין. אז על מה לקחת לי כסף? זה חותמות בשביל פרנסה, זה לא חותמות בשביל כשרות. אתה מבין מה הבעיה? אתה לא נגעת בו. עוד לא נגעתי בכלום, חכה. כן. מבחינה וטרינרית, היה כתבה לא מזמן, בערוץ 2, הכניסו מצלמות נסתרות לתוך מפעל, ומבחינה וטרינרית, עוד לא הגענו לכשרות. נכון. מבחינה וטרינרית אסור למאכל אדם. נכון. חוץ מזה שמוכרים גם פג תוקף, ומחליפים שקיות לטרי, לפני. מחליפים, מערבבים פג תוקף עם טרי, טוחנים ביחד, את כל השטיקים עושים, גם מה שנופל לרצפה מוכרים לך. נכון, גם מה שנפל על הרצפה הראו שלא שוטפים. וגם המחולה, נכון. מה שזרקו את העורות והקרבולות והכל, מוכרים קילו בשקל ועושים נקניקיות. בדיוק כמו שהייתה סבתא שלנו, לוקחת את התרנגול השוחט על אחד אחד, הולכת מורידה לו את הנוצות לבן, במכשירה, וזהו, וגם לא אוכלים כמו בלועים היום. גם את הסלט הייתה חותכת, והכל היה בטוח, וזהו. חכה, הסלט תכף נראה אם זה בטוח, זה לא כל כך בטוח. לא, אצלעים הכל בטוח, אצלעים. כן, אצלעים אז תמיד בטוח. אבל בוא נראה, תכף נגיע לסלטים. עכשיו, לאור זה מה שאנחנו אומרים, אז ברור שהמצב הוא קשה מאוד, ואני לא נכנס לכל הפרטים, ממש לא, כי זה המון המון חומר, ואמרתי את זה ביומיים האחרונים כבר שעה וחצי פה, שעתיים פה, ועכשיו אני אומר, מכל מקום צריך לדעת מה החומרה של זה, תקשיבו טוב. כותב הרב הקדוש רבי אלכסנדר זיסקין מהורדנה, בעל יסוד ושורש העבודה, והוא אומר ככה,
לפי הזוהר הקדוש, על כל עבירות שבתורה, אפילו על אלה שחייב מיתת בדין, מכל מקום אחרי שסובל את העונש בגיהנום, ושאר העונשים שנגזרו עליו בעולם העליון, יהיה לו חלק לעולם הבא. ויש לו חלק בקדוש ברוך הוא ושמו. אבל זה שטימא עצמו וגופו ממאכלות אסורות, מבואר בזוהר הקדוש שאין לו חלק כלל באלוהי ישראל, ולא בעולם הבא, ונידון לדורי דורין. עליו נאמר, אישם לא תכבה. גיהנום עתיד להתבטל, ואש שבהם לא תתבטל. מי שאוכל מאכלות אסורות, וזה חמור ביותר, וזה יותר חמור מחילול שבת. לא. אתה צריך הרי לחשוש, אתה צריך הרי לחשוש בכל מקום שיש ספק. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. אם אכלת בשוגג, דבר מקולקל, יש לך קלקול קיבה. אתה אומר, אבל אני לא במזיד. כן, אבל אכלת. אז אכלת אותה. עכשיו יותר מזה. אבל אם אכלת... כן, הוא מתחשב, הוא מתחשב, בדיוק. הוא מכניס לגיהנום לנקות. כן. כן, כמו בבית חולים. מה עושים לאדם שיש לו קלקול קיבה? עושים לו שטיפת מעיים. מכניסים אותו לבית חולים, מכניסים לו צינורות ושוטפים לו את המעיים, אחרת הוא ימות. קלקול קיבה יכול להמית בן אדם. אז חייבים את הטומאה הזאת להוציא. עכשיו, בקלקול קיבה מוציאים רק את הרפש, את הפרש. אבל את הטומאה לא מוציאים, כי טומאה זה טומאה רוחנית. רוחני, בדיוק. רגע. אפילו אם אדם אכל באונס, מישהו הכיל אותך שווארמה באונס, אמרת חייב לטעום. ודחף לך חתיכה. ואתה בלית ברד, בלעת אותו. אפילו מי שאכל באונס, על האונס הזה פעם אחת צריך לצום 27 יום תענית. או שיהיה מים רצוף. או, הנה אתה יודע. אז זאת אומרת, צריך תענית על כל כזית 27 יום. אפילו לא במזיד. אונס. מה אתה אומר? כי אם דחפו לך בכוח, אתה מין איסור. אם דחפו לך בכוח אקונומיקה, זה שורף את המעיים או לא שורף? מה לעשות? אז לכן צריך להבין שהמצב הוא חמור ביותר. לכן יהודים יקרים, אני לא אומר את הדברים הטובים למי שנזהר, אבל הרבה דברים טובים יש למי שנזהר, אומר החפץ חיים. הקראתי אותם בשתי הרצאות האחרונות, תיקחו משם. אבל אני אומר לכם עוד דבר. יש גם מצווה, אני לא אגיד זה באריכות. אני, כי אתם מופתעים, התכוונתם כנראה שאני אבוא לדבר על דברים אחרים, אבל אני רוצה להציל את הציבור, כי אני מבין שמורחים אתכם. יש כל מיני רבנים ברדיו, בכל מיני מקומות שמחרטים את כולם, הכל בסדר, הכל בסדר. כן, זה מחרבש את המוח, כן, כן. אז מכל מקום תשמעו יהודים יקרים, אין אומרים בדבר זה, מוטב יהיו שוגגים בעלי ומזידים, חובה לפרסם את הדבר הזה ברבים ולהזהיר ולהציל, וזה גם התיקון שלנו על מה שאכלנו. אדם הרי מאכל צריך להפסיק מיד, צריך להגעיל את הכלים, צריך את כל הבשר והעופות שבמקרר לכלבים לתת, קיים מצווה לכלב, תשליחון אותו. זה שלב א'. שלב ב' צריך לעשות תשובה, להתחרט על העבר שאכל, בין במזיד, בין בשוגג, בין באונס. ולקבל לעתיד לא לאכול. לא מתפתל, לא חתונה, לא ברית, לא כלום, שום דבר. לא אוכל. אוכל בבית. או דברים שאין בהם שום ספק, ואני אסביר תכף. דבר שלישי,
אחרי זה צריך גם תיקון לרבים, כי הוא הכיל נבלות, כי אין אחד שלא הכיל את הילדים שלו, את אשתו, או אשתו הכילה אותו, או את השכנים או את האורחים. אז זה נקרא מאכיל נבלות וטרפות, זה חמור מאוד. אתם יודעים מה העונה של מי שמאכיל נבלות וטרפות? או שהוא יתגלגל בכלב, או שהוא ימות במגפה. אתם יודעים, מגפות היום, יש מגפה של מחלת הסרטן. זה מגפה. זה לא חולי רגיל. מגפה. לא יודעים את הסיבה. יש לה הרבה פוזות, כל מיני דברים, כל מיני מקומות, כל מיני שמות. כן. אחד משלושה, לפני 10 שנים כבר היו לוקים במחלה, אחד משלושה. היום זה כבר יותר. אז זאת אומרת, המגפות האלה לא באות סתם. זה שמוצאים פתאום חיידק, זיקה, פתאום סלמונלליה, חרטנניה, כל מיני שמות, כבר הסתבכנו עם השיניים. זאת אומרת, פרה משוגעת, שפעת העופות. מאיפה נהיה כל הדברים האלה? מרוב שאוכלים לבלות טרפות צריך להתעורר. אמרתי כבר לפני ראש השנה האחרון, לא ישמעו בנושא מאכלות אסורות, יבוא הפרעון. מה קרה אחרי ראש השנה? התחילו ישר עם הסכינים, הפלסטינים. איפה הם דוקרים בעיקר? בצוואר. דין דריסה, עושים דריסה במכוניות כנגד דין דרסה. הקדוש ברוך הוא מרמז לנו, תשימו לב על מה ולמה. הציבור לא רוצה לשמוע, לא רוצה להבין, כי אומר רבנו בחיה, בתנם אלוהיהם. אלוקים יכול לדבר איתי עד פה, עד השכל. לבטן לא להגיע. פה יש לי אלוקים מיוחד של הבטן. הבטן קובעת, אני חייב לאכול שווארמה, אני חייב שניצל, אני חייב... מי חייב אותך? הבטן, היא מקרקרת. היא מקרקרת. אז אתה חייב לרוץ, לקחת שווארמה, בוא נה, אני מת ורעב, אני אוכל אותך, תביא משהו. זאת אומרת, זה המצב לצערנו הרב. אבל ברוך השם נגמלו עשרות אלפי משפחות. אתמול הייתי בהרצאה בגדרה, אני יכול להראות לכם, שאלתי מי מקבל עליו לא לאכול מהיום יותר בשר ועופות? עשרות הרימו את הידיים, עשרות. אני אסביר תכף. אני אסביר הכל, אני לא אשאיר אתכם רעבים, אל תה. קודם כל אני חוסך לכם כסף, קודם כל כסף. בשר עולה המון כסף. חלק סנדוויצ'ים בסוף. כן, גם אפשרות, אבל סנדוויצ'ים בכשרות. בשר לא אוכלים בכלל. אני אסביר לכם רגע. אני אסביר. בתעשייתי אין. תעשייתי זה כל אלה שעובדים על ליין מסוים, טק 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 טק, וחייבים להוציא כל יום. יש מקום ששוחטים ביום אחד 115,000. שגב שלום. לא משנה, מאות אנשים. אבל שוחטים, נגיד יש 9, לא משנה. כולם, בלי יוצא מן הכלל, מחפוץ זה הכי גרוע. אבל, תקשיב, יש מקומות שוחטים 70,000, יש כאלה המעט 18,000. אבל זה כמויות, אתה מבין, תח, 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 וזה רץ. רגע. מה העצה? הפוסקים שדיברו בזה, והבאנו אותם בימים האחרונים, הרב ברנצדופר, הרב שטרנבוך, הרב נתן גשטטנר והרב יברוב, שהם גם כן חלק מהם אחראים על משחטות, כמו בדץ עדה בירושלים וכמו שארית ישראל. הם בעצמם לא אוכלים מהשחיטה הזאת, והם אומרים לא לאכול מתעשייתי, רק מחבורה. מה זה חבורה? שאתם כמה אנשים לקחתם שוחט מומחה וירא שמיים שעומד בכל הכללים, אני לא אלמד את כל הכללים, זה מסובך.
ואחר כך לקחתם בודק סכינים אחר, שהוא גם כן מומחה וירא שמיים שנים במקצוע, ומעידים עליו כולם, לא החבר'ה, מעידים עליו מהמקצוע עצמו אנשים מאוד בכירים שהם עשרות שנים, ושיודעים לבדוק את כל מה שנותר, אם זה בהמות, אז צריך גם שיהיה בודק פנים, שבודק את הריאה בפנים הבהמה, ובודק חוץ, אחרי שמוציאים את הריאה ומנפחים אותה ובודקים אותה בחוץ, וצריך לבדוק את הקרס ובית הכוסות, וצריך אחר כך ניקור, ולא תמיד מנקרים כראוי ומשאירים חלב, כמו שאני ראיתי במו עיניי, יש לי סרטונים על זה, ועוד דברים כאלה וכדומה. אחר כך יש מליחה, וצריך שלא יהיה צרירות דם. אם יש צרירות דם ומלחו לכם את העופות ויש דם צרור, אז זה לא טוב. צריך לקלף את כל הדם הצרור ולמלוח מחדש. רגע, אבל אני רוצה להסביר, אם רוצים לעשות לבד. אז זה דבר שאפשר לעשות בתיאוריה, במעשי אתם לא מכירים את האנשים המתאימים ולא תוכלו לעשות. אני ניסיתי בעצמי, 7 חודש לא אכלתי. 7 חודשים לאלה שמדקדקים בלשון. לא אכלתי, אכלתי דגים. עד שבדקתי את הנושא לאט לאט והתקרבתי לראות את הדברים מקרוב ולמדתי את הנושא מתוך הפוסקים, והתייעצתי עם מומחים של בודקי סכינים, והלכתי ממקום למקום וראיתי, ואחר כך עשיתי בתי מטבחיים, ובחנתי את הדברים מקרוב, מה ניתן לעשות ואיך ניתן לעשות. בסופו של דבר הצלחנו אחרי הרבה מאוד זמן, קרוב לשנה, קצת פחות, הצלחנו לעשות שחיטה קטנה של אלפים בודדים לתקופה. עופות. בבקר אנחנו לא מצליחים להוציא, המקסימום שהצלחנו להוציא זה היה 4 עגלים. 4, 3, 2, כל חודשיים, משהו כזה, עד שמתאפשרת שחיטה, כי מסכלים לנו את האפשרות לעשות אלה שיודעים שאנחנו עושים טוב מהם. ודבר שני, גם סוחרים לא מוכנים שאתה מתוך 33 תיקח 2. אז איפה ימכור עכשיו 300,000 שקל, יחפש למי למכור אותם? אז זה מסובך. נו, בקיצור, בשר זה בעיה, אין לסמוך, תחשבו שאין בעולם. עכשיו, יש קהילות פז שאני מפקח על הנושא שלהם ודואג שיהיה בודק סכינים מיוחד שבודק ביבש אחרי בודק סכינים של המשחטה של השוחטים, אחרי מה שמחליפים לשוחט כל 4 דקות את הסכין, ומוציא צוות נוסף של 7 אנשים שבודקים בצומת הגידין, בריאות, במליחה, בכל דבר, שם עוד אנשים שיפקחו על המפקחים. אחרים לא יכולים לעשות דבר כזה, זה לא משתלם, זה לא כלכלי, זה הפסדים, נכון? לכן לא יעשו. אז לכן אני אומר, אין מה לסמוך, אבל אם מישהו רוצה, מדי פעם שיהיה לו עוף, שיצלצל לטלפון הזה קהילות פז, ושם יוכל להשיג, אם הוא רוצה, עופות. בשר יהיה נדיר. זה פתרון אחד. הגעלת כלים, אם רוצים לעשות, גם לצלצל שם, כל 2 בערך 3 לפי כמות האנשים הנצרכים, עושים הגעלת כלים גם כן. הם יודעו לכם איפה. כן, אבל פלאפל יש בעיה בחומוס, אשתו לעים, אני אסביר לך תכף איפה. חכו רגע. שנייה, תשמעו עד הסוף, זה לא צחוק, זה החיים שלכם. רגע. רגע, בדגים אין בעיות שחיטה. נכון, אבל זה ניתן לראות בעיניים, זה אתה לא סומך על מישהו אחר, הדג לפניך. אז אל תאכל מה שדג מסופק. דג מסופק אל תאכל. דג שאין בו ספק, תאכל. ואת זה שאתה אוכל, תבדוק, זה לפניך. בשחיטה אתה סומך על אנשים אחרים וצריך להאמין להם. בדג הוא לפניך, בירק הוא לפניך. מה שלפניך, תלמד רק כך מה בודקים ותאכל. ואני אלמד אתכם מה בודקים. עכשיו, כל מה שאני לא מספיק היום, אני לא אספיק, הכנתי לכם באתר שופר.
מי שיש לו פלאפון חכם, יכתוב שופר.tv, יעלה לו האתר שלנו, כל היום הוא ילך, יוכל לראות את כל הסרטונים שמסבירים הכל בכל מכל כל. ישמע את כל ההרצאות בשידור חי, בשידור מת, בשידור חוזר, בכל השידורים. הנה, זה מה שרואים אצלנו באתר, אתם רואים כל סוגי המאכלים, כיצד בודקים אותם, מה נגיעות של תולעים, טריפסים, וכל מרעין בישין, איך בודקים? שולחן שיקוף, מה מוצאים שם? תיבהלו, תיבהלו. עכשיו שתבינו, זה יותר חמור מבשר. בשר, אם אתה אוכל כזית, 30 גרם לערך, בשר, נבלה, אתה עובר עליו אחד שאתה חייב עליו מלכות, 39 מלכויות. כדאי אחרי 30 גרם קבל, 39 הצלפות בשעות מעור, לא כדאי. אבל, תשמעו פה מה אני מדבר. פה, אכלת חרק קטן, כנימה קטנה, כאילו אכלת חמישה עכברים. כן? או חמישה חזירים, מה שאתה אוהב. עכשיו בואו תראו איך זה נראה. בבקשה, תן לנו סרטון רציף, צ'יק צ'אק. בדגים אתם רואים, פותחים אותם. עכשיו שימו לב, מקלפים את החונג'רי, ואז פתאום אם בודקים טוב, בתוך העור עצמו יש תולעת. תראו, תראו, תראו מאיפה הוא מוציא את התולעת. תראו איזה אורך גם. היא בצבע העור, בצבע הבשר, תראו. רק רגע, לאט לאט נתקדם. מאיך הם נוצרים? מאחד יורי, זה... עכשיו זה החומוס שאתה קונה בפלאפל. בתוך החומוס שהוא מציץ החוצה, הוא מת כבר. אני אראה לכם עכשיו את החומוס עם הכתם שהיה בחוץ. זה החומוס בהגדלה עם הכתם שהיה עליו. אני אוריד עכשיו את הקליפה. ראית, היה כתם טושטש, לא ברור, ומתחתיו תראה מה היה. בתוך החרית שלו, נראה אותו עכשיו בלי הגדלה, וזה בלי ההגדלה. הנה נראה חומוס מבחוץ. עכשיו אני רוצה להראות לכם. עכשיו תראו חסות. מה היה בגבעול למטה? שמים 5 דקות בסבון. אחר כך שוטפים במים קולחים. שימו לב, תזרובונים. ותראו מה נמצא. רואים אותם בגבעול למטה. גם כאן. זבובונים זה. לא תולעים, יש גם תולעים. זה דוגמה של זבובונים. שימו אותם בהגדלה. אתם רואים מה יש? זה הזבובון. זה מוגדל עכשיו. מה שאתה רואה נקודה שחורה זה זה. אני אראה לכם עוד זבובון הקטן יותר. וזה הזבובון השני. למה עברת? הנה חציל. תראו מה יש בחציל, איזה תולעת גדולה כמו חצי אצבע. שימו לב. בסך הכל חור חדירה קטן, קטן. תראו את הגודל שלה. פשוט היא חדרה דרך החור. אתם רואים את החור הקטן? וקיבלה בתוך החציל, הלכה לכיוון הזה והמשיכה לכיוון ההוא, ותראו את הגודל שלה. נראה אותה רגע בהגדלה. מה? לפני ההגדלה תראו את הגודל שלה ככה בגודל טבעי. צריך לברך שתי ברכות, גם בורא פרי אדמה, גם שהכל נהיה בדברו. ורואים את המחילה שלה כאן. תראו איזה גועל נפש, מה היא שם? תראו
אכן החשיבות מה? מאוד גדולה לבדוק את החצים מבחוץ, שאין לו חור, גם חור קטן צריך לבדוק, לראות. בוודאי. רגע, רגע. תכף אנחנו נסדר לכם את הכל. אחר שקיבצתי חלק מהם למרכז, שימו לב את הכמות. שני סוגים אפילו של קנימות, עלה, שימו לב את הזחל, ורק קיבצתי קצת, רואים פה לדוגמה, עוד אחד, וכאן יש פה עוד שלושה וזחל קטן שלהם, יש פה הרבה. עכשיו אני אעבור להגדלה, אראה לכם אותה בהגדלה. תראו איזה... שימו לב אותם, זה הקטנים, רואים אותם? מדהים. סוגים. תראו פשוט כמה. גן חיות. עכשיו אני אראה לכם מה שנשאר. לכן קוראים לזה סלט חי. גם מסביב. רואים פה עוד אחד מאוד צעיר. וזה זחר שלהם. גם בחסלט. כאן, מה שהוא הראה זה בחסלט. בחסלט מרשים בין שלוש לשבע, בין שלושה לשבעה חרקים שהם יורדים בשטיפה. כאן אנחנו רואים טריף לאחר בערך עשר שכבות. תראו. של עלים. אחרי שהוא הוריד עשר שכבות של עלים מהכרוב, תראו מה הוא מצא. טריפס קטן, זה הקטנצ'יק הזה, אוכלים אותו חמש עכברים. הוא יורד בשטיפה טובה לאחר ההקפאה. אפילו אתה לא שומע כשאתה לועס אותו. לשטוף היטב היטב. ולבדוק במקור האור שלא נשארו. אבל בלי האור. שולחן שיקוף לא תבחינו בו, כי הוא בצבע של העלה. של חרקים שנמצאו בארבע עלים הראשונים של הכרוב. כאן אנחנו רואים טריפס מתחת לכפל. אתם שמים לב איפה הוא התחבא, מתחת לכפל. רואים אותו שהולך. כאן, אם תסתכלו טוב, אנחנו רואים פה זחל. איפה רואים? איפה רואים? שיראו אותו יותר ברור. אם בן אדם לא יחפה, לא, מה שהעין לא ראה בכלל, אין בעיה. אבל מה שהעין יכולה לראות ולא ראית, זה לא אומר שאת בסדר. בהגדלה. הנה זה, אתם רואים? גועל נפש, תראו את השני, תראו איך הוא שקוף, תראו, תראו, תראו. התולעת. זה תולעת. בהגדלה. אני אעבור. לא צריך להזיק, זה מזיק לך מבחינה טומאה. אתה אוכל טומאה, אתה מתחייב לשמיים. על השולחן. פה אנחנו נראה... אם יתנו לך לאכול עכבר לבן, יגידו שהוא נקי, שתפו אותו והכל, והוא לא מזיק, אתה תאכל? אז זה חמש כאלה. גם כן, קנימות הולכות וקנימות בתחילת ההתפתחות שלהם על הפרי הדר. די, תקפוץ לקוסקוס, יש פה מרוקאיות, כן? פעם מצאתם ג'וקים בתוך הקוסקוס? לא, לא חיפשתם, רואים אותם צהוב, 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 יפה, לא רואים? תראו איפה מתחבאים, לא תאמינו, לא תאמינו, הנה, קוסקוס, תראה להם לפני קצת. בשומר, אתם יודעים כמה יש? השם ירחם. אתם משאירים את השומר למטה מחובר, נכון? לא מפרקים אותו. ושם אתם אוכלים אותה, תראה להם. טוב, קודם תשים את הקוסקוס, רגע, תראו. שימו לב ג'וק. תראו, ג'וק, תראו. כל כמה קוסקוסים שמחוברים, דבוקים, ג'וקים. בסדר? שימו לב איך הם הולכים. תראו. ככה הם דוגרים על עצמם. אם אתם לא מסננים את הקוסקוס טוב טוב דרך נפה, זה מה שיש בפנים. נפה שעובר קוסקוס, שיכול ליפול גרגירי קוסקוס. יש נפות לקמח ויש נפות לאורז. אורז לא בודקים ישר על השולחן ומעבירים מצד לצד. קודם כל לוקחים בנפת אורז, עושים דרררר, יורד כל הלכלוך וכל הג'וקים והכל, ואחר כך שם על השולחן הבדיקה קלה. כי בתוך האורז עצמו אין בעיה.
מה שרואים לפעמים נקודות שחורות באורז פה ושם זה כלום. אבל בין האורז זה הבעיה, ויש כאלה שהם בצבע של האורז שלא מבחינים. אבל כשלוקחים בנפה, אם תלמדו את כל מה שיש שם, אז תבינו. תראה להם שומר בבקשה, ותראה להם תותים, ותראה להם גמבה, וואי, גמבה אתם עושים ממולאים, ממולאים בתולעים, ממולאים. תראה. הנה גמבה, שימו לב לגמבה. בקצה שלו בסוף יש חור שמשם נכנסים הטריפסים. הפלפל הזה גם כן לא רואים עליו הרבה קטנים בתוכו. עכשיו אני אראה את זה יותר מקרוב. זה הפלפל הירוק. מבחוץ לא רואים נגיעות. זאת אומרת, הוא לא חשודה, הגמבה הזאת לא חשודה. אבל בפנים תראו מה יש. בחוץ רואים פסים קטנים. תראו, תראו. כאן רואים גם טריפס בוגר יותר. אבל זה רק עם שולחן שיקוף, עם אור שזורק אור דרך הגמבה, אז רואים. בלי זה לא תראו. כל הפסים הקטנים שאתם רואים, זה טריפסים. מה? יש פה מעל 50 טריפסים. חותכים את זה לארבע, שוטפים את זה כמו שצריך, מסתכלים עוד פעם שהכל נקי, אוכלים. בוודאי, מה זה? כל אוכל, אחרי בדיקה ושטיפה ובדיקה, אפשר לאכול, אין בו כלום. חוץ מגמבה, אין כלום, זה מצוין. זה שהלכו עליו ג'וקים, גם הלכו עליו כשהוא היה בגינה. אבל לא הבעיה אם נגעו בו, אם נשארו בו ואתה אוכל. ואתה לא מוצא כלום, רק את הנקודה השחורה, אז אתה חותך את הנקודה השחורה, ואם לא מצאת שום דבר, זה בסדר, היה שם והלך. לא, לא צריך לזרוק. רגע, עוד נמשיך. הלאה. על כולם, אני לוחץ על כולם. מה יש לנו בהמשך? אתם רואים ג'וקים? תראה להם שומר ובצל, שומר ובצל. שימו לב איך הם הולכים, הם חיים. עגבניות גם כן. יש כאלה משלים עגבניות שלמות כמו שהם, הם רסקים אותם. צריך לזהר, צריך לפתוח אותם, יש תולעים. פלפל ירוק, פלפל אדום, חריף. יש תולעים, צריך לזהר מאוד מאוד. הנה, יש לנו פה בצל. שימו לב. זה שומר? שומר. נראה אותה בהגדלה. הנה, תראו זה צבע, תראו זה גודל. זה בתוך השומר. בהגדלה. שראינו אותו מקודם, שרק דרך השיקוף היה ניתן לראות אותו. הזחל בהגדלה. תהנים, זה בלגן, לא לגעת. לא לגעת, אי אפשר לבדוק, אי אפשר לחפש, אי אפשר סיפור. זה ברור שבן אדם ייכשל בזה, לא לגעת. כל שראינו מקודם, זה חיפושית הטיסה. כאן, זה הזרובון הקטן. זה התולעת הקטנה. תעבור הלאה. שראיתם בסרטון. זאת תראו יותר טוב. המשך לסרטון. אסור לאכול במסעדות. את התולעת. גם באולם אסור. אני אסביר לכם מה עושים. די, די, אני אסביר. תדליק את האור. אין כשר, אף אחד לא כשר. אין כשר. אני אסביר לכם עכשיו למה אי אפשר לאכול במסעדות ולמה אי אפשר באולמות ובמלונות. הכשרות, כשאומרים לכם שיש כשרות, זה שהביאו נגיד בשר כשר, כבר הודעתי לכם זה הכל חרטה, אבל ההודעה של מי שמשגיח כשרות, הוא אומר שהבשר שהגיע הוא כשר, הוא של בדץ זה או בדץ זה. זהו, הוא בדק את התעודות, שזה הגיע וזה כשר, יופי. זה לא כשר ולא כלום ולא בטיח, כמו שסברתי קודם. גם עליו וגם על מי שאוכל. אבל למדנו אותך שאם אתה אכלת ויש לך קלקול קבע, אתה לא אשם, אבל אתה סובל. ודאי שאתה חוטה. מי שאכל בשוגג, מי שדליק, מי ש... לא, אני מסביר לך לא, ואני מסביר גם למה לא.
הגיע למלון בשר, המשגיח בודק. הגיע עכשיו ירק של חסלת, הוא בודק. הגיע פירות של אפרטי, הוא בודק. הכל הוא אומר לך משובח. רגע, רגע. נגיד שהכל נכון. עכשיו מה? צריך לבדוק את החסלת? חייבים. צריך לבדוק פטרוזיליה, כוסברה, חומוס, אורז, קוסקוס, כל דבר צריך לבדוק. כמה עושים במלון? למאות אנשים. מה הכמויות צריך להכין בדיקה? אני יצאתי עכשיו לסוף שבוע בנהריה, היו לי כ-80-90 חדרים, הייתי צריך להכין אני את כל המלון. הגעלנו את כל הכלים, הכשרנו את הכל, עברנו על הכל כאילו זה בית מלון של גויים. אחר כך, 3 ימים, 8 אנשים, בדקו רק את כל הירק ואת כל הפירות, הכל דרך שולחן שיקוף, עם השטיפה, עם השטיפה ועם הבדיקה. 8 אנשים, 3 ימים, כדי להכין ל-100 חדרים נגיד, בסדר? שזה בערך נגיד 300 איש. זה הכל. אולם שמכין כל ערב חתונה, חתונה. כמה יש לו משגיחים? 1, אם בכלל הוא נמצא. 2 נגזים, נמצאים כל הזמן. איך הם יכולים לנקות ל-500 איש או 1,000 איש או 300 או 150 איש? אין דבר כזה בעולם, זה בלוף. אז אתה אוכל, שוטפים לך יפה והכל, ויתבלו לך את זה את הכל, ותאכל אותה. זה בלי הבשר והעופות, אני מדבר, שזה ברור שזה חרטה. או, אז מה עושים מי שרוצה לעשות אירוע? הוא צריך לקחת משגיחים מראש, מיומנים, 10 שנים בתחום, בקיאים בכל, כמו שיש הרב דורפמן, זה שהסביר, או הרב ויה, או כאלה שהם יודעים להגיד לכם שהם מומחים, נאמנים ויראי שמיים. כמו שאני הייתי עושה, אני עשיתי חתונות לילדים שלי, אז לקחתי משגיחים, שכרתי אולם, ודאגתי שאני בודק את הכל ואני אחראי על הכל, לא רק זה. גם על היינות, שכל היינות יהיו סגורים, ולא יינות ממולאים מערב של אתמול, שסגרו אותם עם פקק מחדש. היום יש מכונה סוגרת פקקים מחדש. הוא לוקח לך יין מאתמול, מערבב אותו, מחזיר הכל, יש לו מכונה בפנים. הוא שם פקק חדש, טוס, ואתה חושב שקנית חדש. אתה צריך לדאוג להביא את היינות, אתה צריך לדאוג לכל דבר שיש בו ספק וחשש. שיכולים להערים עליך ולהיות פיקח, אם לא, מה אתה חושב, שהם יזרקו כל מה שנשאר על השולחנות? אני אומר, מה צריך יהודי שירא השם? מי שלא ירא את השם, שיוכל עכבר ככה חי. מה אני קובע על בן אדם מה לאכול? אני רק אומר לך, מה אדם חכם? תבוא שבע, תבוא שבע, גם תביא צ'ק יותר קטן, לא אכלת. אז יהיה לך גם חיסכון. אתה מבין? אבל מכל מקום, אי אפשר שיעשו. אני אומר לך, אנחנו עושים קייטרינג לכמה אנשים בקהילה אצלנו. עושים אצלנו בר מצווה, ברית, כל מיני דברים בבית כנסת. אבל אנחנו עובדים קשות בשביל להביא את זה לזה. אתה יכול לעשות אירוע, כל הבישולים הכל זה חרטה לעומת ההכנות. הכנות יומיים, הבישולים יום אחד. נכון, תבלינים אסור להשהות אותם סתם פתוחים, שלא יתעפשו וגם שלא יתליעו. צריך לשים אותם בקירור, צריך לדאוג להם, צריך לפקוח עין, צריך מה שצריך ואפשר לנפות לנפות, צריך לשמור אותם בפריז, הם לא מתקלקלים, הפוך, הם נשמרים. ואם מחזיקים כמויות, אז ברור, הרי גם דבר שהגיע אליך בסדר, האחסון גורם שזה יתליע. שולחן שיקוף זה כמו זה שאת רואה שמאיר עליי, כמו פלורסנט גדול, שהוא נמצא מתחת לשולחן דק, והוא מאיר כלפי מעלה. את לא חייבת, את
יכולה ללכת מול פלורסנט נמוך ולשים את החסה או את הגמבה לפני ואת תראי את ההבדל. או פנס חזק שמאיר, להאיר מאחורי הגמבה ולתוך הגמבה. אז רואים ברור. או מול השמש ביום, זה הכי טוב. מול השמש, אם יש לכם חלון, שלא השמש תסנוור, אבל יש אור שמש, ואתם תסתכלו, אתם תראו כל דבר שהוא לא גמבה, שהוא לא חסה, שהוא לא זה, אפילו לכלוך קל, אפילו גרגיר של פרג, אתם תראו אותו בול. אי אפשר לפספס. כי הכפילות על העלה או על הגמבה או על כל דבר, מבליט את זה. מיד אתם תזהו, תסירו את זה, ושלום על ישראל. אז זאת אומרת, צריך לדעת, אין דבר נקי, המלפפונים זה הדבר היותר בטוח, המלפפונים. אם לא רואים שום חדירה חיצונית, מלפפונים נמצא בהם נגיעות המינימלית, מלפפונים. בננות, לא נמצא כמעט. אבל תפוזים, תפוחים, כל הדברים האלה נמצא, ענבים, נמצא תולעים הכל. למה? יש זבוב הפירות, הוא בא יושב על פרי, כשהוא עוד בעץ, יושב עליו, לא הרבה, מכניס את העוקץ שלו, מטיל ביצים והולך. הביצים האלה תוך כמה ימים, אם אתה יכול להראות להם את זה, תוך כמה ימים הופך להיות תולעים, שאוכלות לך את כל המאכל. לפעמים אתה רואה אגס נפלא בחוץ, מה זה משהו? אתה פותח אותו, הכל רקוב בפנים. איך? איך? עוקץ, לא רואים חור, לא רואים כניסה, לא היה הכניסה תולעת. עוקץ, עשה חור קטן, הזריק לשם את הביצים, ושלום בא לך. זה נקרא זבוב הפירות. יש עוד זבוב שהוא מסוכן מאוד, הוא נמצא בעלים. זה נקרא מנהרן. מה הוא עושה? הוא חודר לתוך עלה, הוא לא מעל העלה, לא מתחתיו, הוא בתוך העלה, בעובי. והוא עושה מנהרה כזאת שרואים איפה הוא אכל. אבל אותו אי אפשר לשטוף. כל העלה לזרוק. למה? כי הוא לא יוצא משם. כן, הנה בבקשה, בואו תראו, הנה זה המנהרן, אתם רואים? זה זבוב הפירות שם למעלה, אתם רואים? תראו, אתם רואים עלים שאתם רואים שיש להם כאלה נגיעות, כאילו מחילות, שאתם רואים מחילות שקופות, לזרוק את העלים האלה. הנה, אתם רואים לפפונים שיש עליהם נגיעות כאלה, זה צריך להיזהר מאוד. כן, כי הוא מחרסם, הוא מחרסם. הנה, עכשיו הזבוב, תראו את הזבוב מה הוא עושה. מההתחלה, מההתחלה. כמו פרדסים, מטעים, כרמים וחצרות. תקשיבו, תקשיבו. כמאה שנים מאפריקה. הזבוב קטן, כמחצית מגודלו של זבוב הבית, תגביר. הוא אינו מצוי בבתים, אלא רק היכן שיש עצי פרי, כמו פרדסים, מטעים, כרמים וחצרות. הזבוב תוקף את הפרי הבשל. הזבובה נעמדת על הפרי בעודו מחובר לעץ, שולפת מקצה בטנה צינור הטלה טלסקופי דמוי מחט, נועצת אותו ומטילה מספר ביצים מתחת לקליפה. מקום העקיצה כמעט אינו ניכר. כעבור כמה ימים בוקעות הרימות. צבען לבן, עכשיו תראו, לא מזהים אותם בכלל. כתם שחור קטן. בהתחלה גודלן של הרימות קטן מאוד, כמילימטר אחד. תסתכל איזה גודל. בשלב זה הפרי עדיין נראה מבחוץ רגיל לגמרי, ולא ניכר שיש בתוכו הפתעות. רק הנקודה השחורה שזזה לה בראש הרימה, מסגירה את העובדה שיש אורחים בתוך הפרי הדברים. כל הגוף לבן, רק הראש שחור, קטן. הרימות אינן נחות לרגע. הן אוכלות את ציפת הפרי מבפנים, מתפתחות וגדלות, עד שבתוך כמה ימים הן מגיעות לאורך סנטימטר. בשלב זה סימני הריקבון בפרי ברורים. על פניו מופיעים כתמים ואזורים רכים למגע. הרימות המפותחות יוצאות מהפרי, מתגלמות, וכעבור כמה ימים מגיע מכל גולם זבוב פירות צעיר. ממדי הנגיעות של זבוב הפירות הים תיכוני עלולים להיות עצומים. הוא תוקף יותר מ-200 מיני פירות.
בראש המערכה נגד הזבוב בפרדסים נמצא המכון להדברה ביולוגית של ענף ההדרים במועצת הצמחים. שם נלחמים בזבוב בכל מיני דרכים. הפרדסים עצמם ברובם מרוססים מהאוויר על ידי מטוסים. למרבה הצער, בבוסטנים שאינם מטופלים ובגינות פרטיות, אחוזי הנגיעות עצומים ממש. יש פירות שהזבוב אוהב יותר לתקוף, כמו גויאבות, הפרסקים, משמשים, קלמנטינות וטענים. יש פירות שהזבוב פחות נמשך עליהם, והם בחזקת נקיים שאינם טעונים בדיקה, כמו למשל פומלה בעונה. עיקר הבעיה היא בגינות פרטיות, שם אין טיפול מונע, ואחוזי הנגיעות יכולים להיות עצומים ממש. כן, אז זה עוד דוגמה. יש המון דוגמאות של כל מיני צרות, צרורות, של כל מיני חרקים וכל מיני תולעים וכל מיני שמות משמות שונים ושונים. אבל אם לא תלמדו את זה, לא תדעו, אתם תאכלו אותה. בתותים אתם לא תבחינו, יש תולעים קטנים, קטנים, שזה בגודל של ה... נכון, יש ראשנים קטנים צהובים כאלה כל פעם, בתוך הכתום יש כזה, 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 כזה. יוצאים לך משם כאלה קטנים שרצים טרן טרן ואתה לא שם לב ואתה יכול לאכול אותם חבל על זמן. ודאי, זה חמש עכברים, הנה שים לב. הנה תשימי לב עכשיו איך שמים לב. תראו, תראו, זכוכית מגדלת, תראו. תראו, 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 תראו. ווליום. תראה, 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 תראה איך הוא בורח, תראה. ראית מאיפה הוא יצא? מהצהוב הקטן, הקטן יוצא לך, אתה מבין, עוד יותר קטן. אז יש כמה שיטות עם תותים, או שמקלפים את כל הכתום, או שמשפשפים במברשת את כל התות לגמרי. נו, מה לעשות? אם אתה רוצה עוגת תותים. כן, אבל זה התותים, זה הבעיה בתותים. חסלת זה יותר טוב מאחרים, אבל גם יש בו מעופפים. לכן צריך שטיפה 5 דקות במים עם סבון, אחרי זה לשטוף במים קולחים עם שפשוף היד על כל העלה, ואחרי זה להסתכל כנגד שולחן שיקוף או פלורסנט או שמש, לבדוק שלא נותר כלום. פטרוזיליה וכוסברה זה עבודה קשה וארוכה, שמיר זה עבודה מסובכת, אבל צריך לקחת את השמיר לפני, ולנער אותו טוס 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 על מגבת לבנה או משהו בשביל שתראו מה נופל, ואחרי זה להשרות, אחרי זה לשטוף היטב היטב, ואחרי זה מול אור להתבונן אם נשאר משהו או לא. לא, לא. בחסלת יש גם נגיעות, אף אחד לא אומר שאין, יש, אבל פחות בהרבה ממה שתקני מהשוק. אם תקני מהשוק, מה שתקני, מה שתקני מהשוק, תקני מהשוק לדוגמה חסה ותקני חסלת, חסלת, לא אחרים. חסלת, אוקיי. לא, יש אחרים שהם גם כן, על זה ועל כל מיני שמות. לא, לא, נו, יש בעליק, נו. תקשיבי. ואז תראי, יכול להיות שבחסלת תמציא 5 חרקים, אבל שם כנגד זה תמציא 20, 30, 40. אוקיי. עכשיו דוגמה, הימים חמים, אז תצפו שבכל מה שתקנו עכשיו, ירק וכולי, הנגיעות פי כמה. בחורף כמובן שיש פחות, לא שאין. Okay. חום מרבה אותם. Okay. לכן צריך להיזהר היום יותר ויותר ככל שהימים חמים.
קמח, אותו דבר, תשאי אותו בחום, הוא יתליע. תוציא אותו יומיים, תשימי אותו בחום, תראי מה תקבלי. זאת אומרת, כל דבר צריך להיות מוחסן. דבר נוסף, גם שאתם מכינים סלטים לכבוד שבת או משהו, לא להשאיר צלחות או קערות עם סלט פתוחות. כי יש מעופפים שמעופפים, והם מריחים ונוחתים, ולפעמים הם נבלעים בתוך הרוטה, ושלום, לא תחשבו שיש שם מזה. זאת אומרת, בדקתם את הכל טוב בהתחלה, ואחר כך הם באו מבחוץ. אז לכן תמיד צריך לחסות. הנה, אתם רואים במטבח, לפעמים יש את הברחשים האלה, השחורים הקטנים, כן, שהם עפים. תשאירי לבעלך סנדוויץ' פתוח, יאכלו לפניו כמה כאלה כבר עוד לפני שהוא יגיע. ואם ייכנס אחד בתוך החורים של הפרוסה, הוא גם יאכל אותו. תמיד לחסות, תמיד לחסות. כן, תן לה, היא רוצה לידה גם לשאול. ברכות תכף, רגע, אנחנו עם התולעים, רגע. תכף, ברכות תכף. כן, עוד שאלה בנושא, כן. תן לו רגע מיקרופון. שלום, כבוד הרב. שלום. אני לומד בישיבה. איך אני יכול לסמוך על הבשר ששם? אתה לא יכול, אתה לא יכול לאכול כלום. אז מה אני אומר לרב של הישיבה? אתה אומר לו שהרב קניבסקי אמר עכשיו לבחור ישיבה מישיבת רינת התורה בקרמיאל, שהוא לא אוכל משום שחיטה רק מאצלנו, עופות, המשפחה שלו קונה מאצלנו, אבל הוא לא אוכל בישיבה, אמא שלו באה להתלונן אצלי, שהוא נחלש, זה לא נכון, אבל היא אמרה שהוא נחלש, ואז היא הלכה לרב קניבסקי, אני אמרתי לה שהוא לא יכול לאכול. הלכה לרב קניבסקי, חשבה שהוא יגיד שמה שאוכלים בישיבה צריך לאכול. מה הרב קניבסקי ענה? שיאכל חלבי. אז הבן שלו אמר, אבל היא אומרת שהוא נחלש. אז אמר הרב קניבסקי, שתביא לו מהבית. אם היא רוצה שיאכל בשר או עופות מהבית, שתביא לו מהבית. לא אוכלים בישיבה. גם בכלים שבישלו בישיבה לא אוכלים. אתה צריך לאכול סנדוויץ'ים, כמו בצבא, סנדוויץ'ים עם חלבי, עם גבינה צהובה, עם חומוס. אתה יכול לראות לנו אנשים שקרה להם מקרים בזה? מה זה מקרים? כל הסרטן שיש בה... כל הסרטן שיש בארץ, מה אתה חושב? אמרתי לך, כל הסרטן בארץ, מה, לא מספיק? לא הבנתי, מה אתה רוצה שמי שאכל חומוס נגוע, שיהיה לו פה חומוס במצח? שידעו שזה מהחומוס? מה אתה רוצה? מה אכלו אנשים, ימותו? למה? הנה, אמרתי לך. טופו, סויה, כנס עכשיו לסופר, תראה כמה אוכל יש, בלי עופות וזה. כמה יש? יש דגים מכל הסוגים. דרך אגב, הרינג לא לאכול בכלל, הרינג, על כל צורותיו לא לאכול. דג הרינג. יש בו גם כן נגיעות רבה של תולעים. אבל דגים יש לך מכל הסוגים כמעט. אחר כך מה יש לך? את כל מה שיש על המדפים, אתה יכול לאכול. בשבת? אתה יכול לאכול דגים, אתה יכול לאכול פרווה, אתה יכול לאכול חלבי, אתה יכול להיות... מה אתה לא יכול לאכול? אפשר לעשות חמין פרווה, אתה יודע? תעשה חמין, תקשיב, חמין עם טופו, תקשיב טוב. חמין, טופו זה סויה. יש שווארמה טופו, תעשה חמין עם סויה טופו, תראה. מה? לא. מה זה? לא שמעתי? נכון. לא, לא צריך להגעיל שום דבר. בטח, מה, הם לא היו נותנים השגחה על דבר כזה. הכל עובר תהליכים, אבל מה?
השגחה של המפעל לא מסיימת השגחה, אל תדחף להם בכוח. השגחה של הבדצים, גם הטובים, לא כולם טובים, אבל הבדצים הטובים, כמו בדץ, העדה החרדית ירושלים, והרב לנדה, הבדצים האלה בודקים, הם טסים למקומות בחוץ לארץ לבדוק את הייצור והכל, אבל אחרי שזה מגיע והכל, יכול להיות שבתהליך העיבוד פה וכולי מתחיל להתרקם דברים חדשים. יכול להיות שגם מהחיסון אחר כך מתחיל להתרקם דברים חדשים. זאת אומרת, אנחנו צריכים להישאר עם עיניים פקוחות גם אחרי שזה הגיע אלינו. כי גם בבית אצלנו זה יכול להתרקם לדברים חדשים. אבל בסך הכללי זה יותר בדוק, יותר בחון, יותר בריא גם. לא, אני בכלל לא טבעוני, ואני אוכל, אני אוכל עופות, אבל ברוך השם זה הצלחנו לעשות ולארגן בכמות לקהילה שלנו. מי שרוצה להצטרף, יצטרף, מי שלא רוצה לו חייב, יכול לאכול את השאר כמו שאכלתי 7 חודשים. אכלתי דגים, ואם לא היה בשר ולא היה עופות, לא הייתי אוכל שום דבר, מה הבעיה? עד 120 שנה אפשר לחיות בלי זה, בלי שום בעיה. אז לכן, אבל לאכול איסור, רחמנא ליצלן, צריך להיות מפגר. מי אוכל רעל? מה? אז אתה תרצה אותם, כמו שאתה מחפש בחסה. בכל דבר תחפש. בסויה יש מלא ג'וקים בסויה. אין שום בעיה, תמצא אותם. זה לפניך, תבדוק. כמו בסלט. אני 8 שנים עבדתי בטופו של סויה, במפעלים. אני אמרתי לך שאין. אין דבר שלא יכול להיות. אז הגיעו לשם הבדצה עדה חרדית, זה השגחה שלהם, והיינו זורקים כמויות של סקים, זה מגיע מקנדה, היו זורקים מלא, כמויות. לדוגמה, בדצה עדה חרדית לא נותנים על שווארמה הכשר. נכון. של טופו. לא, היה בדצה עדה חרדית. לא. אני הייתי עושה, מה? לא על שווארמה. שווארמה טופו. לא, זה אגודת ישראל נותנת. לא, העדה החרדית. אז לא, אין, לא נמצא עכשיו איך קוראים לו העדה החרדית. כי המפעל שעבדתי פה סגר, והוא עבר למישהו אחר פה ב... יכול להיות, אבל מכל מקום, אתה אומר בעצמך שהם לא נתנו הכשר בזמנו בגלל שנמצאו מה? לא, הם נתנו הכשר, הם נמצאו ג'וקים, הם זרקו את כל העסקים. בסדר, אז הם ביטלו את זה, לא נתנו. לא נתנו. אמרתי שלא יכול להיות, אמרתי שכן יכול להיות. ואמרתי לה שבודקים את זה לפני, אם לא, הם לא מעבירים. ואם יימצא פגום, אז הם יבטלו את זה. ואם לא יימצא תרופה, אז הם לא ייתנו השגחה. אבל גם אחרי שהם אישרו, וזה עבר, זה עדיין יכול להביא בעיות כמו כל דבר. נכון. אבל בשחיטה זה משהו אחר. כי בשחיטה אין לך מה לבדוק, אתה לא מחפש תולעים. אבל זה בעיה של... אתה צריך לסמוך ששחטו בכלל לא נבלות וטרפות, זה משהו אחר. זה אין לך ביקורת. אפשר להגיד, הרב, תמים תהיה עם השם אלוקיך, השם בטח, תאכל תולעים, צחק אותה אבא. לא, בשחיטה. אתה אומר הרב מחפוד, הרב זה... אין דבר כזה. אתה סומך על הרב מחפוד, הוא ישבור את הראש עם בורא עולם אחרי זה. הוא ישבור ויתלו אותו, אבל זה לא קשור אליך. למה לא קשור? כי אם אתה אמרת, תיתן לי חומוס טרי ונתנו לך מקולקל, אתה מכה בטן. הוא יתלו אותו. אבל מה איתך? אבל זה כמו שהרב יוסף, בית יוסף. אני לא יכול לסמוך על בית יוסף? אתה לא יכול בשום אופן. אז שלא יהיו רבנים, וזהו. מה, שלא יהיו? שלא יהיו רבנים. שלא יהיו. אבל תנראה שהם יוותרו על התפקיד ועל המשכורת. מה זה שלא יהיו? זה הכל מסחרה. מסחרה? אני אומר לך מפורש, למה אתה צריך להגיד הכל מסחרה? אני שעה מסביר זה מסחרה. מה, לא הבנת זה מסחרה? כן, איפה מי? הנה, מוריס רוצה לשאול שאלה, בבקשה. ערב טוב כבוד הרב, ערב טוב לכולם. אני הבנתי שהערב הזה הוא לרפואת איזה ילד. נכון. אז בעזרת השם, לרפואתו אני בלי נדר תורם לשופר 360 שקלים לזיכוי הרבים. ברוך תהיה. עכשיו בעניין הבשר, אני שומע, זה מצחיק אותי. בעניין הבשר... אני אמרתי את זה גם פעם שעברה, מאז שהרב שלח לי את הצילום הראשון של הנושא של הקשרויות. אני ואשתי ושישה ילדים לא נוגעים בבשר, לא מכניסים עופות. במשך שנה שלמה לא אכלנו את זה, והיינו בבית מלון,
והיינו הולכים לאירועים, והיינו הולכים לכל מקום, ולא נוגעים באוכל. פשוט מאוד לא נוגעים באוכל. הולכים לאירוע, מכבדים, מעטפה, הולכים, בורחים הלאה. היינו בבית מלון, וזה אחרי כמה חודשים, ויש שם בשרים, מגרים, והם התפסו לי על הסתות, והילדים, ולא אכלנו, לא קרה כלום. היום זה כבר הרגל, אני לא צריך את הבשר ולא צריך את העופות. אני מדי פעם קונה מהרב, אני יודע שיש להם את ה... אני יכול לסמוך על הרב, קונים, משתדלים לשמור קצת לחגים, קצת פה, הרוב על דגים. בכלל, אני מבין מהרבה אנשים במדינה, בכל מקרה מה שאני שומע, הרבה אנשים נכנסים לפרנויה. מה נוכל, מה... לא, הכל אפשר. צריך רק לעשות בדיקה יסודית, בדיקה טובה. מדובר על הנשמות שלנו. ואנחנו בתור בני תורה, ואני אומר את זה בעיקר לבני תורה שמחזיקים מעצמם עם כיפות, זקנים וישיבות, הם צריכים לראות את הקדוש ברוך הוא. והרב הוא שליח, זה כמו נוח, ש-120 שנה מזהיר את העם, תיזהרו חבר'ה, תיזהרו פה, תיזהרו שם, צחקו, לעגו, ובסוף מה קרה, תבואו כולם. אז הרב בא ועוזר לנו, ולא צריך ללחץ. מותר לאכול ירקות, לבדוק אותם כמו שצריך, לראות את הקדוש ברוך הוא, בשר לא חייב. אני חושב שאני היחיד סובל ברמות גבוהות של B12. ובאמת, הרב, באמת, באמונה שלמה. מאז שאני לא אוכל את הבשר, ה-B12 שלי התאזן. באין צדק, אני סובל מה-B12 קבוע. היום אני לא אוכל בשר שנה, אני בודק את ה-B12 לפני חודש, יציב. מי יכול להגיד דבר כזה? מי? זה טמטום, אני לא מאמין בכלל. אז צריך אמונה, זה דבר אחד. דבר שני, אני באתי היום בקושי, היה לי קשה להגיע. גם לי. אני חייב, תודה רבה, לרב אמנון יצחק. לפני שבועיים היה לי איזשהו אירוע, אני ואשתי יושבים עם הבן הקטן, ילד בן 5, והבן פתאום התחיל להקיא דם בבית. יש תמונה. אני שלחתי לרב תמונה, זה לא נקודות של דם, זה ממש קי של דם. ושלחתי, האמת היא שאני הייתי כמו בן בית של הרב, הוא היה סנדק של הילד הזה. אני הודעתי לרב, הוא אמר לי דחוף לבית חולים, האמת היא לא לקחתי אותו לבית חולים באותו רגע, נסענו לחיפה, היה לנו שם אירוע משפחתי. חזרנו מהאירוע ב-12 בלילה, אני בא לישון, הילד עוד פעם, ממש, שפריט של דם. רצתי איתו לבית חולים. הרופאים ראו את המחזה הזה, הם נלחצו. לא הבינו מה קורה. 4 ימים הילד עם חום גבוה ומקיא דם. עשו לו המון בדיקות. כלום. לא מוצאים כלום בבדיקות. שיהיה בריא הרב. שמי שמחובר אליו באמת יכול להיות רגוע ובטוח בחיים האלה. דיברתי עם הרב. הרב בירך אותו. אמר לי, מוריס, תהיה רגוע. הכל יהיה טוב. הרב דיבר איתי, אני יושב יום חמישי, יש לי את ההודעה פה אצלי בפלאפון. ביום שישי, הילד הפסיק עם החום. שישי שבת הוא לא מקיא, לא כלום. החזרתי אותו הבית, ברוך השם, בריא ושלם. תודה רבה לרב, אוהבים אותך. ואנחנו מתאהבים את כל מי שיוצא כנגדך. השם ישמור לנו עליך, אמן. תודה רבה. תהיה בריא. שלחתי לך את זה, מרדכי. תעביר את זה לזה שיראה להם את השלולית דם. מכל מקום, אנחנו לא נשכח כמובן את הילד נתנאל בן אנג'ליקה, שאנחנו עושים את זה לרפואתו, אבל בואו נשמע קודם כל לפני כן, מי בעזרת השם מקבל על עצמו לא לאכול יותר בשר ולא עופות, רק כמו שדיברנו. שירים את היד, בעזרת השם יקבל ברכה גדולה הערב, בבקשה. מי שינצל את הברכה שלי, יהיה לו קל. כן? לא תיפול, אף אחד לא ייפול, מי שמתחיל לא נופל. קדימה, להרים את הידיים, מי שכן. אני מברך אבל ברכה מיוחדת, תדעו לכם. תדעו לכם. כדאי לכם, לא תצטרכו קופת חולים. תרימו את היד, מי שמקבל על עצמו. תרימו את היד, אני אומר פעם אחרונה, קדימה, תצלם, איפה הצלמן? מה זה הצילום הזה? הלו, איפה הצלמן? חנג'רה, מה זה?
נו, תצלמו אותם, תראו את האנשים, תרים אותה עד עוד פעם, בבקשה. אתם לא מרימים את היד, לא מצלמים, קדימה. כן, תקשיבו יהודים יקרים, מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש, ובפרט את אלה שלא יאכלו מהיום בשר ועופות, אלא אם כן יהיו בכשרות כמו שאני אמרתי בלבד, השם יזכה אותם שלא יחלו ושיהיו בריאים אולם, ומי שחולה יהיה בריא, ומי שחלש יהיה חזק, ותזכו לאריכות ימים בעזרת השם בזכות זה, אמן. רגע, עכשיו אני רוצה לרפואת הילד נתנאל, מי מהציבור מוכן ללמוד שתי הלכות כל יום במשך חודש ימים בלבד, שזה 2-3 דקות כל יום לרפואתו של הילד נתנאל בן אנג'ליקה, זכות המצווה תעמוד לכם שלא תצטרכו לזה אתם. תרימו את היד מי שמוכן. איזה הלכות שאתם רוצים? איזה הלכות שאתם רוצים? או יפה, תרימו את היד, נו. מי? עצלנים, חס שלום, יהיה לכם מקרה, תרצו שיצביעו בשבילכם גם, כן? יפה, תבורכו. מי רוצה ציצית? שיהיה גם לרפואתו. מי רוצה? בבקשה, הנה. אחד, שתיים, שלוש, מי עוד? בוא תרים לי את זה פה. מי עוד? ארבע, חמש, שש, שבע, תן לו שמונה, תשע, שמה. מי מהנשים רוצה כיסוי ראש? חונג'רה, בסטרי, ג'מבורי, פורטגלו, נעצ'ה קרה. כן. אופלה, יבא ביי. איך אני אגיע? יבא ביי. כיפות, הרב, כיפות. קח כיפות, כיפות, קח. אני מברך אתכם שיהיה לכם כל טוב, בריאות, הצלחה, סייעתא דשמיא וכל טוב. לא, לא, אתה בסדר. לא, לא נשאר.